סרט למזכרת, להתרגש מחדש. אני זוכרת את היום שהוא נולד, בשבת אחרי צהריים. תינוק קטנטן קטנטן, היה נראה רגיל לכל דבר. ולאט לאט מגלים עוד דבר ועוד דבר. לא בטוח שהוא ילך, לאט לאט אנחנו מעכלים. זה מבחן קשה בזוגיות, זה מבחן קשה באמונה. הולכים את זה עד הסוף, זה הילד שלנו. לא נוטשים בשום מערכה, נותנים לו הכל. נשמו שנוסעתו בי. אני חושבת שהצלחנו לתת לו. נשמו, אי נשמו שנוסעתו בי. תהוירו, תהוירו בי. לפניך מלך חיים וכהן שחזרו אותי נשמתי בחמלה בה אמון שם. אתה יודע, באתי לפה בבוקר מוקדם מאוד וצילמתי אותך כשאתה ישן, ופתאום התעוררת ודבר ראשון אמרת מודה אני. כדי להדות לקדוש ברוך הוא על זה שאני חי, ועל זה שהוא החזיר את הנשימה שלי. אלוהיקאי, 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 נשמו שנוסעתו בי. כשבאת לצלם אותו בווידאו לפני 10 שנים, שאלת אותי מה אני... מקווה בשבילו. החלום שלי הוא שהילד יגיע ללמוד במוסד של הרבי, שיתפלל כל בוקר, שילמד תורה. היום ברוך השם, הוא חסיד של הרבי. שומה לך נפשי, קומה לך לסורי, בגלל לאן אתה הולך? לרסבי. לרסבי או לרבי? כי גם לרסבי וגם לרבי. סך ליבי בהסוי נוסחו. בוקר טוב. ויחרי מצווי סחו תרדויף נפשי. פסח ליבי. חסיד בכל רמה חברה ושסה גדב, קם בשש בבוקר להתפלל. לא משנה איפה, חופש, איפה הוא נמצא, מה עושה. הוא בתפילה, הוא רץ להתוועדויות. נפשי היא. עשה ברוכות אדוני, לנימי חלם. עשיתי שלנו במצוות ובשבוני של הנחתים. אבל זה חופש. מאז הבר מצווה שלי אני לא בכיתי. למה חשוב כל כך להתפלל? כי התפילה זה מה שמקשר אותנו עם הקדוש ברוך הוא. אני בשמי קדוש במהרה בימינו ושחקנו בראש הירום. אני בשמי קדוש
במהרה בימינו, ושכל בנו בצירותיך. ויעברתי את שבבינו, ויעברתי את שאינו, נוי וישם אלוהי גאי. על מה אתה מתפלל בעיקר? על כל מיני דברים, על החיים, על הבריאות. היה ילקים, היבורים שפילקת בו. מי כבר, אדוני אלינו, אדוני חוד. שנופח לו ביפינו, אוי ולא, שוינה ששם אתו בפי. יש לפעמים רגעים שאתה מאבד את האמונה? לא. כתוב בתניה שכל אחד הוא חלק מהקדוש ברוך הוא. אז גם אני מרגיש שאני חלק מהקדוש ברוך הוא. יריצו ויגדישו וימליחו ושימחו מלכי למה כיף לי? כי אני אוהבת רבי סימן. זה בעצם גם מה שנתן לנו את הכוח להמשיך הלאה. ועל אף ששלמה דוד חי בין השנתיים, גם הוא סיפי. קיבלנו את שלמה דוד רק בגלל שטיפלנו באמת הוא כל כך טוב, אז הקדוש ברוך הוא החליט לתת עוד אחד. ואם אנחנו נעשה את כל אשר ביכולתנו מתוך אמונה שאכן יהיה טוב, אז יהיה טוב. הרופאים אמרו, ואני עד הגיל שלך לא יחיה. מה השם נתן לנו? את מה אני לך? רופאים טועים? איך אתה מסביר את זה? כי אני חל. רצון לפני אבינו שבשמיים שייתן לבכו אהבה סוי ואירו סוי ושיהיה ירס השם על פונך כל ימי חייך לדעת לקבל את הילד השונה כמו שמקבלים את כל הילדים לתת לו הרבה הרבה אהבה, הרבה חום. אהבו סוי ואירו סוי, ושיהיה ירס השם על פונך. כל ימי ימיך יחור. מנדי, אפשר ללמוד מה זה כוח רצון. אתם רואים שאני ברוך השם הולך לבד. ומדבר ומקיים מסוות לבד ונמרם שאין דבר עמד בפני הרצון אני רוצה להכיר תודה לקדוש ברוך הוא לרבה להורים שלי ולסבא ותסתה ורצון מה החלום שלך? אני רוצה להיות מפלא. מלפני הבינו שבשמיים. מנדי, למה אתה בוכה? כי אני מתרגל. מפה אנחנו מתחילים להכין את מנדי בעזרת השם לישיבה ואחרי זה ועזרת השם גם לחופה. משמיעי תפילה, משמיעות תפילוסי, לפני מלך שימע תפילות. סרט למזכרת, להתרגש מחדש.